אם תרצי של חנן בן ארי, כמובן כמו כל הווידאו עם גרסה קלה, קאפו בסריק שני, האקורדים שלנו. AM, D, ל-E, זה שלושת האקורדים הראשונים, כשהאקורד הראשון מקבל תיבה שלמה, 1, 2, 3, 4. האקורד השני והשלישי מקבלים חצאי תיבות, זאת אומרת אני מחלק עכשיו את התיבה ל-2, 1, 2, 3, 4. הפריטה שלנו, יש לנו כמה דרכים, יש לנו את האפשרות שזה מה שקורה בעצם בשיר, שזה... שאנחנו פשוט פורטים את הבאס של האקורד מיתר שני ושלישי ביחד, ושוב פעם שני ושלישי, שזה מחולק לי מבחינת קצב. 1 and 2 and 3 and 4 and. ועוברים, אז זה מיתר חמישי במקרה של AM, שני ושלישי, ונותנים אז 1 ו... 2... כלום, ו, 1, ו, 2, ו, 3, ו, 4, ו. לאחר מכן עוברים ל-DM, מיתר רביעי, שני וראשון, עוזבים, ושוב פעם, ואז עוברים ל-E, מיתר שישי, שני ושלישי, כלום, ושוב. אני בכוונה אומר את הכלום כי זה עניין של קצב. 1, ו, 2, ו, 3, ו, 4, וחייבים להבין את הקצב. אז יש לנו. 1 ו 2 ו 3 ו ב ו לדיה ו 2 ו 3 ו 4 ו. עכשיו אפשרות נוספת של הפריטה, פשוט להשאיר אותו להדהד או להשתמש במקיים האגודל. 1 ו 2 ו 3 ו 4 ו 1 ו, כל אחד מה שהוא אוהב יותר, מתחבר יותר, מקובל. אז יש לנו ככה, הפתיחה זה פשוט מה שניגענו פעמיים. AM, ל-DM, ל-E, ושוב פעם. ואז הוא עוצר. ומתחיל השיר. כשהשיר מתחיל, שוב פעם השורה הזאת מתנגנת. AM, DM, E. רק שהפעם, במקום ל-E, אני אעבור ל-G. אז יש לי DM ל-G, כמובן, הכל פה למעלה על המסך. אז AM, 2, 3, ו-1, ו-2, ו-3, ו-4, ו-1, ו-2, ו... DM ל-G, ש-G זה עם מיתר שישי, ועוברים לאקורד C. ל-F, תכף אני אסביר על האקורדים, ל-DM, ול-E, והמהלך הזה, זה הבית, וזה גם הפזמון, אם תרצי. חוזר על עצמו. אני אוהב את זה עם המכה פשוט. וחוזרים חזרה. לגבי האקורדים, מי שלא כל כך מכיר, כמובן אצלי באתר, כמו שאני מסביר בכל וידאו, bzguitars.com, מילון אקורדים, אפשר לראות שם מלא אפשרויות לכל אקורד. גם קורס נגינה מלא, דרך אגב, אם אתם בתחילת הדרך ורוצים לעוף, קורס נגינה מאלף ועטף שכולל אחיזה נכונה של הגיטרה, כיוון הגיטרה, אקורדים, פריטות, פריטה באצבעות, עד אפילו האקורדים המסובכים, ובמחיר מה שווה? שווה להיכנס bzguitars.com. אז AM, מיתר שני, שלישי ורביעי, זה מה שאנחנו מחזיקים בסריג הראשון, סריג שני וגם כן בסריג השני, פורטים המיתר החמישי, DM, מיתר ראשון, שלישי ושני, סריג ראשון, שני ושלישי, E, זה כמו EM שבטוח אתם מכירים. רק הוספתי את האצבע במיתר השלישי, שריג ראשון. G, מיתר ראשון, שלישי, מיתר ראשון, שני ושישי בשריג השלישי. חשבתי על השריג השלישי. אז ראשון, שני ושישי בשריג השלישי, כשהאצבע הראשונה במיתר החמישי, שריג שני. אז סך הכל, כל האקורדים שדיברתי עליהם, עוברים לאקורד C, שזה מיתר שני, רביעי וחמישי, בסריג שני, בסריג, מה יהיה איתי ראשון, שני ושלישי, עוברים ל-F. עכשיו, כשאנחנו עוברים ל-F, כל מה שאנחנו נעשה, אנחנו נוריד את האצבעות מיתר, אצבע שנייה ושלישית, מורידים אותם במיתר אחד למטה, למי שלא בקי, אצבע ראשונה, שנייה, שלישית ורביעית, כמובן שהאגודה לא נחשבת, כי היא מאחורנית, אז הורדתי את שתי האצבעות למטה, ומי שיכול משכיב את האצבע
עד הסוף, מי שלא, אין בעיה, גם זה עובד. שהמיטה הראשון פתוח, אז... ממיטה רביעי, DM דיברנו עליו בר, וגם את E דיברנו. ושיהיה בהצלחה. לא לשכוח ללחוץ על כפתור הלייק, להירשם לערוץ, אני מעלה תכנים כאלה כל שבוע.